צופים יקרים ונוער יקר, אנחנו מתכבדים להתחיל את טקס יום העצמאות של נוער ריבונות שנת התש"ח. בשנת התש"ח, באייר, הוקמה מדינת ישראל שעברה קשיים לא קלים על הקמתה. עם ישראל עבר את השואה, את הבריטים, את המלחמות, את הפרעות ואת המצרות. אבל בסוף, ולמרות הכל, אנחנו הקים מדינה מדהימה, מדינה חזקה, שמובילה במגוון תחומים. ויש במדינה שלנו נוער אידיאליסט, ציוני, שפועל במרץ רב למען החלת הריבונות על כל רחבי ארץ ישראל. כן, זה אתם, מגיע לכם כפיים. אנחנו גאים להזמין את נדיה מטר ויהודית קצובר, ראשות תנועת הריבונות שפועלות רבות במסירות אין קץ למען יישוב הארץ ולמען ארץ ישראל, שבמעשה הניפו בגרון את דגל הריבונות לראש התורן ובאו לברך אותנו היום. כאן התחילה התנועה את פעולתה הראשונה על ידי אברהם אבינו לפני 4,000 שנה, על ידי הרכישה הראשונה בארץ ישראל. מכאן אנחנו שואבות כוחות, לכאן אנחנו באים, למדנו מקלף ומיהושע. אתם, תפקידכם להמשיך לקחת את הכוחות האלה ולהמשיך להילחם עבור ארץ ישראל ועבור הריבונות. יש לכם את הכוחות ואתם תצליחו. נוער ריבונות יקר, הדור הראשון הקים את המדינה, הדור השני בנה, ואתם הדור הבא, אתם ממשיכים את החזון, אתם ממשיכים את הייעוד בעוז ובגאון. אתם תעשו את זה, עושים את זה בצורה נפלאה, יש עוד הרבה עבודה ויש לכם תפקיד מאוד חשוב. אנחנו סומכות עליכם להביא לכאן את הריבונות על כל ארץ ישראל. ריבונות, התיישבות, מיליוני יהודים שיעשו פה עלייה. יש לכם עוד הרבה הרבה עבודה. חג עצמאות וחג ריבונות שמח. עם ישראל חי. תודה רבה לנדיה ויהודית על דברי הברכה המחזקים. בהזדמנות זו, אנו רוצים להודות לכן על התמיכה, העידוד והעשייה בלתי פוסקת למען הריבונות והנוער. בלעדיכן כלום לא היה קורה. כעת נתכבד בברכה מפי הרב שמואל אליהו, רב התנועה ורב העיר צפת. שלום לכם, חג שמח. אני רוצה לברך את כל הנוער שנמצא בתוך הארגון הריבונות, שרוצים להכיל ריבונות על ארץ ישראל, ברכה עצומה. אנחנו ברוך השם נמצאים בשעה שהעולם יותר ויותר מבין כמה חשוב להכיל ריבונות על ישראל. שמענו כולנו את דברים של הנשיא טראמפ, לא מסכים עם כל מה שהוא רוצה, אבל הוא מבין שצריך להכיל ריבונות. המתנגדים הגדולים, אירופה, אלה שהתנגדו כל כך לריבונות, עכשיו עסוקים בעצמם. הם אולי ייכנס בהם התובנה, לא מתעסקים עם עם ישראל, לא מתעסקים עם ברית אבות, לא מתעסקים עם מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. לפעמים זה נראה כאילו חסר סיכוי, אבל זה לא נכון. השם אלוהינו עמנו, השם צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. השם צבאות אשרי אדם בוטח בך, השם הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. הקדוש ברוך הוא הבטיח, אבל כל השתדלות קטנה שלנו, הוא עושה את שלו. השתדלנו, מכה את איראן. השתדלנו, מי יודע מה קרה עכשיו עם קים איל ג'ונג, זה שמספק טילים לאיראן. השתדלנו, הוא מטפל באירופה. יהיה רצון שכל המהלכים שאנחנו רואים עכשיו, הם באמת יביאו לאותה הבטחה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. וירשתם אותה וישבתם בה. וירשתם, זה ריבונות. יהי רצון במהרה בימינו אמן. חג שמח. חג שמח לכולכם. יהי רצון שתזכו לראות עין בעין את
דבר שכולנו מייחלים לו. אמן ואמן. אנו מתכבדים בנוכחותו של הרב יוסף צבי רימון, פוסק הלכה, עומד בראש העמותות סולם ולאופק. ראש כולל הרב, רב המרכז האקדמי לב, ורב קהילת אלון שבות דרום. נוער, ריבונות, יקר, אני יודע כמה ארץ ישראל חשובה לכם, כמה חשובה לכם מדינת ישראל. הרמב״ם בהלכות חנוכה, כשהוא מדבר על הלל של חנוכה, אומר הרמב״ם, חזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנה עד החורבן. כשיש לנו מלכות, מדינה משלנו, זה דבר מדהים, זה חלק מסימני הגאולה. חז"ל מסרו לנו, גמרא בסנהדרין דף צדיק ח', מסרו לנו שאם אתה רואה את עצי ישראל פורחים, אין לך קץ מגולה מזה. כשאנחנו רואים שאנחנו נמצאים בתוך גאולה ורואים את האדמה פורחת, ארץ ישראל פורחת, אנחנו מרגישים, זכינו להיות חלק מהחלום הגדול, מהתהליך הגדול, ובעזרת השם אנחנו רק באמצע. זה כל הזמן ילך ויגבר ויתעלה, גם בעם ישראל, גם בקשר ובצמאון לתורה, גם בארץ ישראל וגם ביישוב ארץ ישראל, ובעזרת השם שתמשיכו לחזק את עם ישראל, את תורת ישראל ואת ארץ ישראל, שתהיה ברכת השם עליכם. תודה לרב צבי רימון והרב שמואל אליהו על הדברים המחזקים. כעת אני מזמינה את כבוד השרה מירי רגב לשאת דברים. נועה ריבונות היקר, יהודית קצובר ונדיה מטח, חברותי היקרות, חג עצמאות שמח וריבונות בקרוב בעזרת השם. אנחנו נמצאים בתקופה היסטורית ואין ספק שהממשלה שתקום בראשות נתניהו תפעל על מנת להכיל את הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון. תשמרו על עצמכם, חג עצמאות שמח. נועה מוציאה לאור את כתב העת ריבונות ועיתון חודשי כמדי חודש הכוללים כתבות, מאמרים, עדכונים סביב חזון הריבונות. במקביל יוזמת התנועה כנסים ועידות בהם מופיעים שרים, חברי כנסת, אנשי ציבור, אגות ואקדמיה, הפורסים משנתם סביב דרכי יישום חזון הריבונות והצורך המדיני בימין הישראלי למנף את המהלך עד ביצוע. לפניכם קליפ תמונות של הנוער, צפייה מענה. יום יבוא, יום יבוא, במהרה בקרוב הוא יבוא, לא יושלח שום אדם מביתו וישובו. יום יבוא, יום יבוא, הוא יבוא. יום יבוא, יום של הוד, ובנייה תתקבל בכבוד, בלי לזעום ולכעוס, כי כבר די להרוס. יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, הוא יבוא, זה נכון, לבית אל אריאל וחברון, מדרום מצפון אז המון יזרמו לשומרון, הוא יבוא, זה נכון, זה נכון. יום יבוא והאום לא יהיה מנובה מאדום, הוא פשוט היגיון שוב ייתן את אדון. יום יבוא, יום יבוא, הוא יבוא. יום יבוא, יבוא, עוד תראו, וכולם רק עמד ידברו, אז יאמרו גדה, זו עובדה, זו עובדה. יום יבוא, יום של אור, של כחול ולבן, יום של דרור. נזכר אז לאט שנגמר המנדט. יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, השלום, השלום, לא יהיה רק מילה באדום, באדום. יום יבוא של שפיות ושל חג ריבונות, הוא יבוא, הוא יבוא, הוא יבוא, הוא יבוא, זה היום, בוא נחליט ונראה איך פתאום.
וואי, זה פשוט מדהים. וכעת גם השר בצלאל סמוטריץ', שר התחבורה בממשלה היוצאת, וגם איילת שקד, שרת המשפטים לשעבר, הפועלים רבות למען הריבונות, הגיעו לברך. נוער ריבונות התותחים, חג עצמאות שמח. אנחנו זוכים בעזרת השם להיות ראש החץ, להוביל את המשך תהליך הגאולה הנהדר הזה. מורכב, מסובך, מאתגר, אבל מתקדם מיום ליום, משנה לשנה, רואים את זה בעיניים. הריבונות היא ללא כל ספק נדבך מרכזי בתהליך הנהדר הזה. שנזכה כולנו בעזרת השם להמשיך להיות מהפועלים עם אל המחזיר שכינתו לציון ברחמים. לכל נוער ריבונות, חברים יקרים, שיהיה יום עצמאות שמח. אתם חבר'ה נהדרים, מקסימים, אידיאולוגים, וזה תמיד מחמם את הלב לראות שיש לנו נוער כזה. ולנדיה ויהודית האלופות, תמשיכו בעבודה החשובה שלכם. לפני כמה שנים זה היה נראה שהיינו כחולמים, והנה זה עומד להתגשם. אז אני מקווה שנצא לחגיגות ביחד עוד כמה חודשים. זכות אבות, שוויון, ארץ ההשגחה, הבית היחיד של העם היהודי, ארץ ישראל זה המקום שיש משמעות, ארץ ישראל זה ארץ האבות, הארץ שהובטחה לנו מימי קדם, ארץ ישראל זה המולדת, עם החיים, אהבה, זה הבית של העם שלי, זה ההיסטוריה של העם שלי, זה הבית של העם היהודי, זה המקום שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאבות שלנו, וזה המקום שמאחד את כל עם ישראל. ארץ ישראל בשבילי זו ארץ האבות. זה הבית של עם ישראל והמקום ללימוד תורת ישראל. זה משאת הנפש, זה החלום הגדול שלו, זה האמונה והתקווה ששם הוא יוציא את כל התכונה המיוחדת האלוקית שלו מן הכוח אל הפועל. ארץ ישראל היא שלנו, לא בזכות הכוח, אלא בכוח הזכות. ארץ ישראל בשבילי זה מה שאני עושה מגיל 14 למען העם הזה, למען הארץ הזאת ולפי התורה הזאת. ארץ אהובתנו, ארץ הנבחרת, שעל ידה הקדוש ברוך הוא בחר בנו. זה בית ועם שלי והחלומות שבוד עוד עוד. רשת אבותינו, אנחנו חוזרים לכאן אחרי אלפי שנים ומעמיקים שורשים. ארץ ישראל בשבילי זה בית. זה המקום הכי יפה בעולם. בגלל השורשים. הארץ שלי שבה אני גר. זה הארץ המובטחת. כי זאת הארץ הכי יפה שיש ויש כאן את כל הנופים. אני אוהבת את ארץ ישראל כי זה הארץ שהביאו לאברהם וליצחק וזה הארץ המובטחת. אני אוהבת את ארץ ישראל כי יש בו עם פשוט וואו ונוער הכי טוב בעולם. שיש בה הכל והכל. כי זאת הארץ שלי. זכות שהייתה לנו מהאבות ועכשיו אחרי שקיבלנו את האסור לעזוב אותה. זאת המדינה היחידה שבה אנחנו יכולים להיות יהודים וישראלים. אין לנו ארץ אחרת. משהו זה בית, וכמו של הבית לא מבטאים עליו מסמר, גם בארץ ישראל, לא מבטאים עליו חלק, ומשנה מבטאים עליו כל ארץ ישראל. כי זה הבית שלי. ריבונות זאת מצוות יישוב הארץ. צריך להחיל את הריבונות כאן ועכשיו. ריבונות זה צו השעה. תורת ישראל הולך ביחד עם ארץ ישראל, אנחנו נשמור עליה, נגן עליה, ונדאג שכל ארץ ישראל תהיה כמו ארץ ישראל. עם תומך בריבונות. תודה רבה לשר בצלאל, אנו מעריכים מאוד את כל פועליך. וכעת, ההפתעה שכולם חיכו לה, רביעה קלדרדוס של בטוחה שכולכם מכירים, הכינו מערכון במיוחד בשביל הנוער. מה זה, דוכן ריבונות? כל הכבוד לכם! תודה. הגיע הזמן באמת! וואלה, צודק. אתה בעד ריבונות, אני מבין? האמת, תמיד פנטזתי על זה, אבל לא האמנתי שמישהו באמת ירים את הכפפה.
כן, נו, אתה רואה, צריך להאמין. ריבונות זה משהו שיכול לקרות כבר מחר. כבר מחר? יו, הולה, תהיה פה ריבונות! כן. משטר צבאי בראשותו של ישי ריבו! כן. רגע, מה? ריבונות! מדינה שלמה שמנוהלת על פי רצונותיו, שאיפותיו והלך רוחו של האחד והיחיד, ישי ריבו. לא, לא, זאת לא ריבונות. לא יודע, אחי, את השם אתם נתתם, מה אכפת לי? אני זורם מצילי שיקראו לזה אישיינות. ריבונות יותר מצלצל יותר טוב. אהה. כן, וגם אישיינות, אנשים יכולים לחשוב שאתה התכוונת לאישי לפידות, ולזה אני מתנגד בחרצות. יופי, יופי. כן. לא שיש לי משהו אישי נגדו, לא. מה זה, איש עתיר זכויות, לא יקחו את זה ממנו. אז רק כדי להבין, אתה חושב שהקמנו דוכן כדי לקדם את הרעיון שהמדינה תהיה מדינה בראשות אישי ריבו? כן, בהחלט. אתה מבין שזה מאוד מוזר, כן? אפשר גם רוטציה עם נתן גושן אם אתם מתעקשים. וואלה. אבל אני אישית נגד. לא שיש לי משהו נגד אישי לפידות. אוקיי, תשמע, אנחנו לא משדרים על אותו גל, אז בוא אני אאפס אותך על מה שאנחנו עושים פה. אנחנו מנסים לקדם את הרעיון של ריבונות יהודית בכל שטחי ארץ ישראל, כולל יהודה, שומרון ובקעת הירדן. סבבה, אבל מי יעמוד בראש המדינה הזאת? זה פחות קריטי. אז האם יפריע לכם שיעמוד בראשות המדינה הזו ישי ריבו? תשמע, זה לא שאנחנו נגד. אוקיי, אז אתה רואה את הדבר הזה שקורה כאן בינינו? זה נקרא הידברות, וזה מאוד חשוב. נדע. ובאמת הגענו לעמק השווה, יחי אדוננו ומלכנו, האחד והיחיד, ישי ריבו, תוכו רצוף אהבה וגם כל המבחוץ, על הכיפה. אבל אולי תרצה לשמוע גם על הריבונות שאנחנו מדברים עליה? האם תוכל לשלב בזה פנינים מתוך ארסנל הדימויים של ישי ריבו? לא. כן! מה? אני חולה על ישי ריבו, תן לי. אוקיי. אז ככה, במלחמת העצמאות, הלב שלנו, ארץ ישראל, נחצה לשניים. עניינת אותי? מנה אחד אצלנו, אבל מנה אחד אצל הערבים. אז יש לנו מנה. נכון. רוצה 200. יפה, ובאמת, במלחמת ששת הימים הצלחנו לשוב הביתה, לחלקי מולדת שהובטחו לנו עוד בתנ"ך, שיהיו שלנו אחת ולתמיד. So far so good. חלקי מולדת שהובטחו לנו על ידי הקדוש ברוך הוא. שמה צריך לתת לו? את המלוכה. אוקיי, אתה על הגל. אחרי המלחמה היה חשש מהשד הדמוגרפי, ובכללי תחושת בלבול. מה זה פחד גבהים, תאמת. יפה. אז התקבלה החלטת ביניים להקים מנהל אזרחי שנהל את העניינים בשטח. אבל בינתיים, סימני השאלה שאנחנו הצבנו בשטח עודדו את הקהילה הבינלאומית ואת השמאל הישראלי להציב תוכניות שמחלקות את הארץ בפועל. אתה לא מצחן בנהל אתה. סדר העבודה? עכשיו אתה מדבר. היום ברור שמבחינה ביטחונית, כל שטח שיצאנו ממנו משמש לקיני טרור. ושמבחינה דמוגרפית, הקמת ישות ערבית הוביל למהפך דמוגרפי. כל דודי. שלא לדבר על זה ששוב, מדובר בחבלי מולדת, שוויתור עליהם כמו כוויתור על תל אביב או אשקלון. הבוקר יעלה. גרשון, די! יאללה, השתכנעתי. ריבונות יהודית בכל חלקי ארץ ישראל, בראשותו של האחד והיחיד, ישי ריבו, עוד בדורנו. אנחנו דור מצוין. זה איש הלפידות. איש עתיר זכויות. רגע לפני סיום, אני רוצה להזמין את היום המתותחים שלנו, חנניה ותהילה, שמשקיעים בתנועה כל כך, ומעצבים וטובים את דרכה. הם גם הדליקו היום את נשואת הריבונות. אני, חנניה בן שמעון ממעלה אדומים, מתכבד לפתוח את טקס יום העצמאות, לכבודם של הפעילים החברתיים בישראל שעושים ימים ולילות למען המדינה, לכבודם של נדיה ויהודית מייסדות תנועת הריבונות, לכבודה של תנועת נוער הריבונות, לכבוד הרכזים והפעילים שמשקיעים את מרצם וזמנם הפנוי למען חזון הריבונות והמדינה, ולתפארת מדינת ישראל. לקראת סיום אני רוצה להודות לכל הלוקחים חלק במלאכה, לרב צבי רימון, לכבוד השרים, בצלאל סמוטריץ', איילת שקד ומירי רגב, וכמובן לאנדרדוס שקיבלו אותנו בנוכחותם. תודה לכל הפעילים והרכזים שמשקיעים מזמנם למען החלת הריבונות. חזקו ואימצו.